בצפון, בנחל קומרן. אוקיי, פעם אחרונה שיצא לי לראות שיטפון, באיבו מה שנקרא, היה לפני הרבה הרבה שנים. היום ירדתי לצלם באזור ים המלח, וקשר אליי חבר ואמר לי, זה הזמן, חוץ לנחל קומרן, המים הגיעו למפל, אבל הם עוד לא עברו את הכביש. זאת אומרת שאתה את השיטפון תראה קורה. 22 לחודש, שעה 8:30 בבוקר, כרגע הנה הוא בא, הנה השיטפון מתחיל, אפשר לראות אותו עובר והוא ירד לים המלח. איזה יופי, עבר אותי. להתקדם עם השיטפון. איזשהו אופן להשיג אותו.